אז מה קורה חברים, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. היום אנחנו עושים סרטון 2K של ממבה מומנטס, אנחנו בעצם הולכים לעשות, כמו שאתם רואים. אני נמצא כרגע בשלב השני, עוד לא עשיתי אותו, כאילו, התחלתי אותו, ואז נהיה לי כבר משעמם, אבל הפעם אני אעשה אותו הכל, כי אנחנו בסרטון, תמיד חשוב. כן, אז כן, ממש ככה. טוב, אז המשימה שלנו בעצם היא לעשות 12 שלשות, לנצח את המשחק, ואני לא יודע מה עוד, אני אבדוק את זה עכשיו. אוקיי, אנחנו צריכים 12 שלשות לנצח את המשחק ולנצח ב-20 או יותר. אוקיי. בואו נתחיל. שק תיקח את זה. ולא, הוא לא לקח. טוב, לא נורא. יאללה, אנחנו בלוק על קובי. לא צריכים שום ריבאונדים. טוב של בלוק. אנחנו נעשה עם קובי שלשה עכשיו. אוי ואבוי. אוקיי. אוי ואבוי. המייסטון הזה מסוכן. קובי. בום. מה זה הגרין של החיים? פול בר של החיים. טוב, לא נורא. אוקיי. פאק קראי. כמה דילי יש לי בשלט, אני לא יכול. אוקיי. הנה קובי. סטפ בק. גרין. די! אוקיי, נכנס אבל. נכנס. העיקר שנכנס. יש לי דילי מטורף בשלט, אבל לא נורא. נסדר. אתם יודעים מה? אולי אני אחליף שלט. אני אנסה להחליף שלט. כן, אני מקווה שהוא יעבוד לי טוב. אין לו באגים והכל, בוא נבדוק. אין לו באגים, אנחנו בסדר. שלט בלי דיליי. שלט הרגיל שלי שאני שיחקתי איתו, פורטנייט. שיחקתי איתו, עכשיו אני לא משחק איתו, כי אני עכשיו הופך להיות שחקן מקד ועכבר. אתם רואים, אני עדיין במסע. דרך אגב, העליתי סרטון עם לוי אשר, יש לה ערוץ יוטיוב. סרטון פורטנייט טוב רצח. עשינו אחלה של ווין. כמובן שהזמנו בוטים, הזמנו בוט כי אני הייתי צריך, אני שחקן מקד ועכבר, ואני עדיין לא לרמה של באטל רויאל ממש רגיל, אז החלטנו לעשות בוט. אוקיי, קובי, דיפ, טוב, איזה יופי. אוקיי. וכן, השנה, 2K24 הוא על קובי. שנה שעברה זה היה על מייקל ג'ורדן, היה ג'ורדן מומנטס נראה לי, כן, ג'ורדן. אבל איזה חמורים, לא מחטיאים כלום אלה, תדאגו, תחטפו עוד השלשה על הפרצוף, בום! בנג! איזה שלשה מטורפת! יאללה, מטורפת! מי שאני שומר עליו מסוכן, הוא יכול, יש לו סטנדינג דנק, אז שמבין ב-2K יבין את מה שאני אומר בסרטון הזה. את האמת שלא מזמן, אתמול אני ראיתי את הסרטון של פיני, של ספורט באיכות גבוהה, סרטון על המשחק של דני אבדיה מול טורונטו, שהפסידו כמעט הוא אמר 30 או 40 הפרש. דני אבדיה סיים עם 18 נקודות, שזה דבר נראה לי פסיכי. למרות שזה רק תחילת העונה וזה לא באמת משנה כל כך. כי זה לא תחילת העונה אפילו, זה רק המשחק הכנה. קיצר, תשימו סאב לפיני, הוא עושה סקירה גבוהה מאוד על המשחקים של דני, מעקב דיה הוא עושה. ואתם יודעים, אני לא השחקן הכי טוב ב-2K, סתם, אני כן, סתם, אני לא. טוב, אז כמו שאתם רואים, אני נראה לי החטאתי רק 2 שעות עד עכשיו, ואני הזדרקתי, וקלעתי, עד עכשיו קלעתי 5 שלשות. זה פסיכי של החיים. ממש פסיכי, זה ממש מצוין.
זאת אומרת שאני 5 מ-7. טוב, בוא נעשה קצת דנקים, בוא נתפרע קצת. אפילו קצת אסיסטים גם, בבוקר הזה לא יודע לעשות כלום, טוב, ירדו. מה קרה? צעדים? מקמים פה. אנחנו אפילו לא אנחנו אפילו לא בטופ 10, אוי, שנה מזעזעת. עוד השנה הזאת אנחנו נמשק, זה די ברור שאנחנו כאילו אמורים להיות קבוצה ברמה יותר גבוהה עם שק, זה כאילו, כי אני לא סוחב אותם. הוא הגיע אבל הצלחתי, let's go. אוקיי, 3 החטאות, 6 שלשות, 6 מתוך 9. טיימאוט של סיאטל. קובי חוגג, מבוי. הולך להיות סרטון ארוך מאוד נראה לי. מי שאוהב סרטונים ארוכים ככה, יכול. אני אשים בתיאור את הסרטון שלכם, כאילו את הסרטון שלי ושל חבר שלי, לוי אשר. שדעו, יש לו 142 סאבים, הוא הרבה יותר מפורסם ממני. אתם יודעים, כמה סאבים אני? 7. פעם אחרונה שבדקתי, אפילו 8, אני לא יודע באמת. קיצר, כן, אני מאוד חלש. אני לא עכשיו יותר גדול כמוהו. הוא יותר גדול, הוא יותר טוב. לא יודע, הוא התפרסם המון, בעיקר מהשורטים שלו. אני לא בן אדם שיש לו תוכן הכי טוב. אז זה למה אני מחליט לעשות יותר סרטונים מאשר שורטס. כמו שאתם שומעים, אני באמת כאילו מדבר אליכם, ממש מי שרואה את הסרטון הזה, נשאר בשמחה. מדבר אליכם, פשוט שתדעו כאילו על מה אני מדבר, מה אני חושב וכל הדברים וכזה. כרגע הטוקי השנה לא כזה מפתיע, נשאר כמעט אותו דבר כמו מה שהוא היה לדעתי. לא באמת עשו טיפה שינויים, אולי עשו בקריירה שינויים, זה מה שכן, אני צריך במשחק הראשון בקריירה לעקוף את ה-45 דברים, נקודות ואסיסטים וריבאונדים, צריך לעשות יותר מ-45 כדי לעקוף את לברון ג'יימס. פאול שלי, וואו, מוזר. ואל תדאגו, מחר אני גם אעשה עוד סרטון, מחר אני אעשה אבל הסרטון של... מחר אני אעשה סרטון של הקריירה של המשחק הראשון. אני חושב שאני באמצע שלו, אז אני כנראה אמחק את הקריירה, ואז אני אתחיל קריירה עם אותו בילד שלי, אני אוהב את הבילד שלי ממש. בילד אהוב עליי שעשיתי אי פעם נראה לי בטוקי. בום! תקשיבו, אני בטוקי 20 הייתי מטורף. בגלל זה ממש עכשיו עלה לי רעיון לסרטון. טוב, יש לך 5 שניות כפרה, זה רק רבע ראשון, שים בזר. אוי, לא הצלחת. אוקיי, רבע ראשון, 9 לנו, שאני, קובי, אני עם 27 נקודות, באמת? בוא נראה. אשכרה, 27 נקודות רק לי. שימו לב שעדיין יש לי את הטייק אובר. זה טייק אובר שמאוד עוזר לי כי הוא של זריקות. עוזר לקלוע. יותר טוב. אני לא על רוקי. אם לא שמתם לב עדיין. אני לא על רוקי. אני נמצא על פרו. אופה, זה שלשה. חלק כמעט. 21 הפרש, אני עם 30 נקודות. בואו נראה כמה שלשות אני נמצא. בוקס סקור. אני כבר על 10 שלשות מתוך 14. זה יותר מ-50%, זה מצוין לי. אוי, סתם קפצתי. גם החטיא את זה. לא באמת שינה משהו.
אני גם אקרא לו את השלושה למרות שהוא הגיע אליי. אז אנחנו על 11 שלשות. עוד טיימאוט. אנחנו on fire. אבל זה לא מראה לי שאני קרוב למשימה. בוא נראה. כן, תכלס עוד שלושה אחת ואנחנו משלימים. איך לא כתבתי את זה אני לא יודע. למה אני הייתי אמור לשמור על הסנטר, אני גם לא יודע. What the fuck is Phil Jackson, אני לא יודע מי זה. אוקיי, אבל בוא ניקח. ג'ורג', תן לי פה. 3, בנג, השלמתי את המשימה הראשונה. וצריך לסיים את המשחק עם יותר מ-50. כל מה שצריך עכשיו זה לנצח ב-20 נקודות או יותר. גם לנצח ב-20 נקודות ויותר. ולסיים את המשחק עם יותר מ-50% מהשלוש. מה שלא נזרוק עוד, אפשר לעשות פוסטרים. אפשר להתחיל כבר לקלוע יותר מהזה. אני סוחב פה את הלייקרס, אולי אני אפילו אשבור את השיא של השלשות, אני לא יודע. אני יכול לנסות את זה. שימו אני אנסה, אני בעיה. או! 13 שלשות. בנג, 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 שקה בנג, קובי בריינט. קובי. אוי, לא. הוא שם את זה. אוי, לא. ידעתי שהוא ישים את זה. הוא החטיא, אוי ואבוי. אוי ואבוי לו. להעיף אותו מהקבוצה ישר. נראה אותם עושים עליי דאבל. איזה דנק. דיום. המשחק הזה בעיקרון אמור להיות 24 דקות עם הטיימאוטים, לוקח כמעט 30. וואו. לקח המון זמן. 1 ל-6 דקות. אם אני קולט זה אני פרו. וואו, אני לא פרו. נותן לי את זה. בוא נעשה פוסטר. הופה! כתב את הסקאם. צי כדור לשק. שק. יצא לקשת. 1v1. אייזו. אנד 1. לא. 2 זריקות. וואו, איזה פריטרו מדהים יש לו. ושתדעו, יש לי עוד 3 ימים הולדת. אני הולכת כל כך שמח. כי אני קונה את הטוקי עצמו. עכשיו אני משחק דרך הגיימפאס. אבל שאני הולך לקנות את הטוקי עצמו, אני הולך לקנות VC. כנראה שהמטרה שלי להגיע מכל המשפחה שלי שמביאה לי כסף, ברור שהם הביאו לי כסף. המטרה שלי זה להגיע מקסימום 800, זה המקסימום. אומייגאד, איזה יופי! המקסימום שלי זה 800 והמינימום כאילו זה 600. מינימום 600. שוב פעם הבייסר הזה עם הסטנדינג דנק שלו. חברים שלי מהקבוצות מעצבנים. מסכים לחפור. זה בחוץ. אוי לא. צריך לסגור רוח. אנחנו מובילים 37 הפרש. בערוץ הקודם שלי היה לי שורט שהלך ממש ויראלי יותר מכל השורטים שלי, שהפריים עוד היה טרנד, אז בעצם כמו שאתם יודעים מהערוץ הקודם שלי, יש לי פריים מקורי ורוד, ובעצם
בעצם העליתי סרטון שאני עושה ריאקשן כזה לפריים, כאילו, למישהו ששותה את הפריים למונד החדש. לא, או שזה היה משהו אחר, לא זוכר מה זה היה. קיצר, סרטון למישהו ששתה פריים. אז זה היה לא מקורי, זה היה עם 2 קווים. ואז הראיתי את המקורי בסרטון, ושני החלקים קיבלו שניהם מעל 20 צפיות. זה די הרבה בשבילי. באמת שלא ראיתי מלא זמן, לא הסתכלתי בערוץ שלי להסתכל כמה צפיות היה לי על השורטים הישנים. סטופ. ויאללה, אני אעשה את כל הנקודות של הלייקרס, אין לי כוח. תראו את ההפרש. זה טוב, קצת סטמינה. נעשה את הבאזר. כי בא לי להיות מניאק. אוי, זה לא יהיה. יותר מאוחר. יפה, הם עשו את האנימציה. איזה ריגושים. I'm sorry that I do. אוי. כל הזמן נשים לי את זה. בגלל שהלכתי למסך. לא. Let's go! ממש... אני מצלם לכם עכשיו מהטלפון. אני מסתכל על המסך של הטלוויזיה שלי, אבל אני מצלם לכם מהטלפון. כאילו, אני חיברתי את הטלפון בעצם לאקסבוקס, ואני יכול לשלוט ממש מהטלפון באקסבוקס. אז החלטתי, ככה יהיה לי יותר קל להקליט סרטון. פשוט מצלם מסך. אעשה לכם סרטון יותר צילום מסך. כאילו, ככה זה. פישר. לא! לא! יש! הוא לא קלה. בום! אני לא מאמין שזה פאול, באתי לו מאחורה, אבל... דזמונד מייסון. יש 9 נקודות. כל הנקודות האלו שם עליי. משפיל. חוץ. ירש! תראו אותי בפינה! איזה יופי של כדור! בום! Let's go! לא אכפת לי, אני אעשה פה 100 נקודות. אוי, זרקה רעה. נשתחרר ממנו.
חזרה. סטבק. איזה יופי! בום! איך הוא לא חוטף את זה? שעשו לי אליופ. דודי! איזה אליופ! איזה באסה שזה לא היה דנק. וואו. וואי, אם זה היה דנק. אוי, מסכן, הוא פשוט הלך אחורה ונתקע. טוב, נו. זה פוקס. ענק. תן לי. מעניין אותי אם הפוקס הזה זה אבא של דיאמון פוקס. אם כן, פיפי. טוב, הגנה על מייסון. Psych, that's a wrong number. Boom. וואו! העיקר אמור לנצח יותר מ-20 נקודות, אני מנצח כמעט יותר מ-50 נקודות. יש לי 49. אוי ואבוי. אוי ואבוי, חטפתי בקדור, לא יפה בכלל. באתי לפה, הופ, הופ. גיבי דט! בום! וחזר לי השארפ שוטר. בנג בנג שקה בנג. פישר, תתעורר לעצמך, תשמור יותר טוב. אוקיי, זה בחוץ. זה בפנים! וזה עוד חלק! אפילו היה קרוב לפול בר. מדהים. קובי! בנג! וואו. 54 הפרש. אני קרוב לשבור את השיא של קובי בנקודות. הנה זה, הנה זה! זה קורה! זה קורה! זה קורה! בום! 84 נקודות, שברתי את השיא של קובי. תחטוף לו את הכדור כבר! איך זה לא היה בלוק? אני בשוק. תביא, פישר, אתה לא מוביל כדור, אתה מוביל כדור כמו חרא. אוקיי, לפחות על הבאזר, בום! היו! אוקיי. אם לא יהיה סאונד מתוק, אני מצטער, זה לא נורא, אבל...
אם לא יהיה סאונד, אני אגיד לא נורא כזה... זה קצת מבאס, אבל זה... אני אנסה שישמעו את זה עכשיו. אוקיי, אני מקווה ששומעים עכשיו. לא, לא שומעים עדיין. אני לא שומע, זה מה שאני אומר. סתם אני צוחק, מחר אני לא אעלה, לא משנה. חבר'ה, לא משנה, עזבו מה שאמרתי שמחר אני אעלה סרטון של מי קרייר. הסרטון של המי קרייר יעלה כנראה ביום הולדת שלי, שאני אקבל את ה-2K, שיהיה לי את ה-2K בעצם. כמובן גם אקנה VC, ובסרטון הזה אני גם משדרג, בסרטון הזה אני אשדרג איתכם את השחקן שלי. רק שאני אשדרג את השחקן שלי ל-85 אוברול, אני גם אעשה לו אאוטפיט. ולא רק שאני אעשה לו אאוטפיט גם, אני גם אעשה את המשחק הראשון של המי קרייר. המשחק הראשון זה הולך להיות הדבר הכי קל ברגע שאנחנו הולכים לשדרג את כל הדברים שלנו. אם אני משדרג לעצמי את השלשות עד ל-90, זאת אומרת שיש בעצם ב-2K ה-Next Gen, יש כוחות בעצם, שכאילו כל פעם אתה עושה משימה, הם נותנים לך משימה, אתה עושה את המשימה, אתה מקבל את הכוח. יש משימה שאתה לזרוק 4 זריקות, ומ4 זריקות האלה אתה מקבל 91 3 point, 90 דרייבינג דנק, וכל זה, לא יודע אם זה קשור 90 דרייבינג דנק לזה, אולי עשיתי משימה גם אחרת, אבל זה קרה לי פעם אחת. ושדעו שפעמיים כבר נכנסתי למשחק ויצאתי בגלל שהתעצבנתי על ה-2K, שהתעצבנתי על המי קרייר, אבל זה בגלל שהייתי 60 אוברול, זה כלום. ולא שיניתי את המד שלי גם, המד שלי היה גרוע מאוד. איך פאול? היידשק חזר. שימו לב הדנק, שימו לב הדנק. וואו, בום! וואו! איזה דנק של הלייף. יש עוד 4 דקות לסרטון. ועוד אחד, לא, זה עלה, הפרייז, זה בסה. אני עוד 100 נקודות, לא שמתי לב. לשעה הבאה ואני אשבר את השיא נקודה של וויל צ'מברליין. בנג! חוץ. לבלה. והנה, ל-101. לא, ל-200 בדיוק שבאתי לעשות 101. אוי. הופה, ועכשיו שומעים. A much-deserved ovation for Kobe Bryant, Mike, as he'll be subbed out after a job well done. A performance to remember. All in a day's work for Kobe. And so the Lakers win it, going away לא, with לא a נתון לשבור את השיא. night from Kobe Bryant, who said it knew. Thanks so much, David. For our reporter, David Aldridge, along with Clark Kellogg and Mike Fratello, this is Kevin Harlan. שמתי את כל המשימות, חברים יקרים. Make sure to get home safely, and we'll see you at the next sporting event. טוב, אז חברים, נראה לי שזה הזמן להגיד לכם ביי ביי, ותודה שצפיתם בסרטון הזה. אז חברים יקרים, קיבלנו את הדבר הבא, את ה-2003
וחברים, נראה לי שזה הזמן להגיד ביי, חברים יקרים, ניפגש בסרטון הבא! יאללה ביי! too. So make sure to check the event.